שלום, אנחנו מריה וקורל, ואנו עוסקות בקמפיין חברתי העוסק באלימות מינית. היום בפודקאסט אנחנו נתעסק בקמפיין החברתי שעסוק בפשעי האלימות המינית הקשה שהתרחשה במהלך מלחמת חרבות הברזל. ב-7 באוקטובר פרצה מלחמת חרבות ברזל, שבו נורו מאות טילים ומאות מחבלים פרצו את הגבול מעזה לישראל. התפרצו למסיבת הנובה, שהתרחשה בשטח פתוח ליד קיבוץ רעים במרחק של כ5 קילומטרים מרצועת עזה, ולקיבוצים הנמצאים באזור עוטף עזה. בעקבות אירוע זה התגלו דיווחים רבים של אכזריות ואלימות מינית כלפי נשים. על ידי מחבלי חמאס, שנעצרו על ידי כוחות הביטחון הישראלים, הודו כי קיבלו פקודות מפורשות לתקוף מינית נשים ישראליות. על פי עדויות שהגיעו לאיגודי מרכזי הסיוע לנפגעים ונפגעות של תקיפה מינית בישראל. תקיפות אלה התרחשו בכל הזירות בהן פעלו מחבלי חמאס, כולל בטבח בנובה, בבתים בעוטף עזה ובבסיסי צבא. במסגרת הקמפיין החברתי כנגד הטרדות מיניות, הזמנו לפודקאסט את סתיו, מנהלת קהילת הנערות של בנות אלטרנטיבה. למען הרעיון, אורן מהקבוצה שלנו ראיינה את סתיו. אני אשמח אם תוכלי לספר על עצמך, מה את עושה בחיים, במה את משתתפת. בטח. אז אני סתיו, נעים מאוד. אני מנהלת את קהילת הנערות של בונות כבר כמעט שנה. לפני זה הייתי המנהלת סושיאל של בונות, ובאמת בתקופה של המלחמה אפשר באמת לעשות הסברה החוצה. וויינט, עשיתי התמחות בכנסת, ובאמת אני אקטיביסטית ומתעסקת בנושאים האלו הרבה. יש עוד משהו שאת צריכה לדעת עליי? לא, האמת שזה טוב, אבל אני גם אשמח אם תוכלי יותר להרחיב על העמותה, על בונות אלטרנטיבה. למען מה היא פועלת? באילו דרכים היא פועלת? בטח. אז בונות הוקמה לפני 4 שנים בעקבות אונס הנערה באילת. מי שהקימה את העמותה הזו מורן זר קצנשטיין, והיא לא הגיעה מעולמות האקטיביזם או מגדר, הוא בכלל הייתה מנהלת שיווק בחברת הייטק, זה לא העולם שלה וזה לא הזה, אבל היא כאילו, זה היה רצף של מקרים של אונס קבוצתי אחד אחרי השני, והיא הבינה שכאילו היא פשוט לא יכולה לשתוק יותר, והיא לא יכולה לעבור על הדברים האלו לסדר היום יותר, אז היא פתחה קבוצת וואטסאפ, כתבה על זה פוסט בפייסבוק, והדבר הזה התפוצץ, ובאמת בעקבות זה היו הפגנות כמה ימים אחרי שהמקרה פורסם של האונס של הנערה באילת, היה הפגנות בכל הארץ, ובעצם הקבוצה הזאת שנקראת בונות אלטרנטיבה נוצרה, וב7 באוקטובר הבנו שאנחנו צריכות לעשות איזשהו סוויץ', כאילו בונות הייתה פורסה בשלב הזה בכל הארץ, ב6:30 בבוקר, ופתאום את מקבלת הודעות בכל הקבוצות של בונות על כאלו שגרות בקיבוצים בעוטף, כאלו שבמרכז עם מזקות, ואת מבינה שקורה כאן משהו גדול. ב9 בבוקר כבר הייתה ישיבת הנהלה ראשונה, והבנו שאנחנו חייבות לעשות משהו. אנחנו הבנו מאוד מהר שיש את הסיפור הזה שנקרא הפגיעות המיניות. זה משהו שבהתחלה אף אחד לא העז לדבר עליו, אבל בגלל שיש בבונות הרבה נשים שמגיעות מהתחום ומהרקע, אז הם הבינו מהר מאוד שזה קורה, והייתה את רביד מנשה שהקימה את המטה להכרה בפשעי חמאס, ובאמת עסקה מהדבר הזה ממש מהימים הראשונים של הלחימה, ואספה את העדויות ותדרכה עיתונאיות זרות, ובאמת בהמשך מורן המייסדת של העמותה וענבל שהיום היא המנכ"לית ואז היא הייתה ראש המטה, יצאו ביחד לעצרת האו"ם בניו יורק. מחוץ הייתה הפגנה של מתנדבות בארצות הברית של בונות אלטרנטיבה, פעילות מכל הארץ. לצד המהלך הזה היו במקביל הפגנות ממש בכל העולם שכזה חיזקו ליוו את המהלך הזה יחד, כי באמת הבנו שאנחנו חייבות לעשות משהו, כאילו הבנו שזה קרה כאן דבר שהוא חמור, זה משהו שלא קרה בישראל לפני. ישראל זה אחד מאזורי הלחימה שהיה ידוע בו שפגיעות מיניות הן לא פרקטיקה, ופתאום הקו הזה נשבר, והבנו שאנחנו כארגון נשים, כאילו אם אנחנו לא נתעסק בזה, אז במה אנחנו מתעסקות, כאילו זה היה ממש המובן מאליו מבחינתנו, ובאמת המשכנו כאילו לעסוק בזה אחרי זה עוד הרבה מאוד זמן, והמשכנו כאילו בעבודה הזאת, כי זה באמת חשוב. נכון. בכללי אני חושבת גם שבכל האזרחים שפתחו עמותות למען כל מיני דברים לאחר 7/10, כדי לתרום לנפגעים, לניצולי נובה, זה בכללי ההצלה של המדינה הזאת. אני שואלת לך, בין השאלות האחרונות, את חושבת שה7/10 גרם לעמותה ולפעילות שלה להיות יותר משמעותית, יותר חשובה כלפי נפגעות או כלפי הפעילויות שאתם עושות? אני חושבת שהעבודה שלנו, לפחות בתפיסה שלי, תמיד הייתה משמעותית ותמיד הייתה חשובה, כי באמת נשים בישראל זכויותיהן נפגעות כל הזמן, וביתר שאת בשנתיים האחרונות. אז העבודה שלנו תמיד זה, אני חושבת שהיא פשוט קיבלה איזשהו עד ציבורי יותר רחב וקשב ציבורי יותר רחב בשנה האחרונה, כי
כי פתאום זה משהו שנחשף לכולם, ופתאום זה לא משהו שולי, זה איזשהו פרקטיקה שלמה, אז זה כן פתאום תפס יותר את הקשב של הציבור, כן פתאום זה משהו שיותר סיקרו אותו ויותר עסקו בו. צודקת. ולסיום אני רציתי לשאול אותך, במידה והכתבה שלי תתפרסם, יש מסר שתרצי להגיד לנפגעות שחוו פגיעה מינית ולא רצו לשתף? למשל עשינו סקר, וקיבלנו המון תשובות אנונימיות מבנות שחוו פגיעה מינית, אבל לא סיפרו לקרובים אליהם, לא סיפרו, לא שיתפו. היית רוצה להגיד להם משהו? אני חושבת שהדבר הכי חשוב שאני יכולה להגיד זה שכל אחת עברה את הדבר הכי נורא מכל, וזה קודם כל שלה, כאילו זה הזכות שלה וזה הבחירה שלה אם לספר, מתי לספר, מה לספר. אף אחד לא צריכה להרגיש לא בסדר אם היא לא דיברה או לא התלוננה, זה הבחירה שלה וזה הגוף שלה וזה בסוף איזו שצריכה להחליט, ושאף אחד לא יעבור ויעז להגיד לכן אחרת, מתי שאתן תחלטו להיחשף, אם בכלל זה שלכן וכל מה שתחליטו. אז אני חושבת שבונות וארגוני האנשים האחרים יהיו תמיד שם, כי זה באמת התפקיד שלנו ובאמת המטרה והסיבה, ושאנחנו מאמינות לכם. מהמם. קודם כל צריך המון תודה. במהלך הפודקאסט אנחנו שמענו על הזוועות שקרו ב7 באוקטובר, ובנוסף לכך שמענו על הפעולות שנעשו למען תמיכה בנפגעים ונפגעות. הדברים המזעזעים שקרו השאירו כתם גדול על המדינה. עד עכשיו, ספטמבר 2024, עדיין יש חטופים בשבי שעוברים אלימות מינית. נשים וגברים ראו וחוו דברים באותה השבת שלעולם לא ישכחו. אלפי סיפורים כואבי לב שיספרו לדורי דורות. במהלך הפודקאסט ראינו כמה חשוב לספר ולפעול למען אלה שאינם יכולים, ולהנציח אותם. אלה היו המסרים אשר רצינו להעביר. ותודה רבה לכל מי שהזין לנו היום, ותודה ענקית לספיר שהסכימה להתארח אצלנו היום ולספר לנו על פעילותיה של העמותה במלחמת חרבות הברזל. אסור לשכוח שעדיין נשארו 10 נשים בשבי החמאס, ויש לעשות כל מה שצריך כדי להשיבן ולהשבת כל החטופים. דריאל בק 19, דניאלה גלבוע 20, קרינה ארייב 20, אגם ברגר בת 20, למה לוי בת 20, רומי גונן בת 24, אמילי דמרי בת 28, ארבל יהוד בת 29, דורון שטיינברג בת 31 ושירי ביבס בת 33. אלו הם שמותיהן של 10 הנשים אשר עדיין נמצאות בשבי החמאס, אשר עדיין עוברות התעללות מינית ביום יום, אשר אסור לשכוח אותן וצריך לעשות את כל מה שביכולתנו כדי להחזיר אותם הביתה. תודה רבה שהקשבתם לנו. לא נשכח ולא נפסיק עד שכל החטופים יחזרו הביתה.